Swami. Mommy. Vertigo. היא תחושה מוטעת של סחרחורת סיבובית שבה האדם מרגיש כאילו הוא עצמו או הסביבה נמצאים בתנועה מתמדת. הגורם להפרעה עשוי להיות פגיעה באוזן התיכונה בעצב שיווי המשקל, עצב ויסטיבולרי, או במסלולי העצב במוח ובמרכזים הויסטיבולריים של המוח. Vertigo פיזיולוגי. שכיח לאחר תנועת ראש קשה או בלתי שגרתית, או עקב אי התאמה בין הראייה לתחושה המרחבית
לתחושת שיווי המשקל, לדוגמה, מחלת ים או פחד גבהים. סחרחורת אמיתית כמעט אינה מופיעה לפני התעלפות. ורטיקו פריפרי קשור לפגיעה בעצב שיווי המשקל או איבר שיווי המשקל שבאוזן הפנימית, ואילו ורטיגו מרכזי קשור לפגיעה במוח עצמו ובמרכזי העצבים של המוח. יש לנו תמיד את מילן קונדרה ואת ג'וליה קריסטאבה שטוענים שוורטיגו היא בעצם התשוקה ליפול.